מספר 22, ברוכים הבאים לכולם, מה קורה, ערב טוב. האמת שקיבלתי מלא מלא הודעות, תקליט פרק על הבלם החדש של מכבי תל אביב, תקליט פרק על הבלם החדש של מכבי תל אביב. אז השתכנעתי והנה אני כאן. אז דריק לוקאסן חתם הערב, יותר נכון בשעות הצהריים היום, ביום ראשון, במדי מכבי תל אביב, אחרי שבמהלך סוף השבוע, אפילו מיום חמישי, היה שמועות רבות שאכן זה הבלם שמכבי תל אביב סגרה. ואני פה כדי לנתח, להבין מה איביץ', מה יצחקי, מה אנשי מכבי תל אביב באמת מצאו בבלם הזה, למה דווקא הוא. אז יאללה, בואו נתחיל. קודם כל ניתן עליו את הפרופיל שלו. דריק לוקאסן, הולנדי, עם מוצא גנאי בעצם, שווי השוק שלו הוא 1.2 מיליון יורו, 9 הופעות בנבחרות הצעירות של הולנד, 1.86 מטר, בן 27, לאורך הקריירה, וואו, שחק בהמון המון המון מקומות, גדל קודם כל באקדמיה של אלקמר, אחת האקדמיות הכי טובות בהולנד ללא ספק, משם הוא עבר לפס"ו איינדהובן, שימו לב, בקיץ 2017, בעצם בעונת 17-18, שווי השוק שלו דאז היה 3.5 מיליון יורו, ואיינדהובן שילמו עליו 5 מיליון יורו, זו הפעם האחרונה בעצם שהוא נקנה, היה לו עונה לאחר מכן, השאלה להרטה ברלין, בדמי השאלה היו 500 אלף יורו, שזה 10% מההשקעה של איינדהובן, אבל איינדהובן לא הצליחה להחזיר את ההשקעה, ובעצם התחיל מהשלב בהרטה ברלין, שבעצם הוא סיים, הוא שיחק שם שנה אחת, החלה מסכת השאלות נוספות לאנדרלכט, ומאנדרלכט לקסים פאשה, מקסים פאשה לקרגומורק, ולפתיח, שוב שנתיים, לא, בעצם שנה אחת בקסים פאשה ושנה אחת בפתיח קרגומורק. משנתיים אחרונות בעצם הוא שיחק בליגה הטורקית. נתחיל לנתח קצת מספרים, קצת מי השחקן, יכולות, ולאחר מכן גם נעבור להתאמה לקבוצה. פרק היום יהיה פרק קצר, זאת אומרת, השתכנעתי, אז הקלטתי פרק שהוא כל כולו דרך... דריק לוקאסן, אז ככה שלא יהיה יותר מרבע שעה אני מאמין, אבל ברבע שעה הזה אתם תקבלו פרופיל מלא ואת כל היכולות של השחקן, אז עדי מכבי תל אביב להתפקד מה שנקרא. קודם כל נעבור עונה עונה, נתחיל מהעונה האחרונה שלו, 2021-22, מבחינת דקות המשחק שלו הוא שיחק 1835 דקות, מבחינת מספר המשחקים. אני כבר אגיד לכם כמה משחקים הוא שיחק, 21 משחקים סך הכל, ברובם המוחלט בהרכב, כשיש חלוקה די שווה בין המשחקים שהוא משחק בעלה מצד שמאל, בין המשחקים שהוא משחק בעלה מצד ימין, על עוד 3 משחקים כמגן ימני, זה מתחבר מאוד למהירות שיש לו, לוקאסן נחשב לשחקן מאוד מהיר, כשהכדור אצלו ברגל אולי פחות, למרות שגם כשהכדור אצלו ברגל, היציאה שלו קדימה מאוד מהירה, הוא עושה את זה טוב. הוא יודע לשבור קווי לחץ וקווי קישור והתקפה, תוך כדי דריבל עם המהירות שלו ובעיקר עם הצעדים הגדולים. אבל לא הייתי מבקש ממנו לעשות את זה ולא הייתי מצפה שהוא יעשה את זה לאורך זמן, כי זה לא נגמר תמיד בדרך הכי טובה שיש. תכף נרחיב על זה. Total Actions, מספר הפעולות הכלליות שלו בעונה הזאת עומד על 1586 עם 82.7% הצלחה, אחוז מעולה, 77.8 פעולות מוצלחות במשחק. שימו לב לזה, מספר המסירות שלו בממוצע למשחק הוא 60.4, שימו לב לאחוזי דיוק במסירה 94.4%. אני אגיד לכם את האמת, אני מתעסק בסקאוטינג כבר מעל שנתיים וחצי, ראיתי אלפי שחקנים, ראיתי אלפי סטטיסטיקות. לטעמי זה המספר, זה אחוזי דיוק הכי גבוהים שראיתי, בטח ביחס למסירות. סופר מרשים, סופר מרשים. כמובן שיש לזה הסבר. מן הסתם הוא לא לוקח סיכונים, הוא לא מוסר מסירות מפתח או מסירות ארוכות יותר מדי. אבל עדיין, בכל קנה מידה, זה מספר, זה אחוז דיוק מטורף.
לשם השוואה, נעשה השוואה בין עונת 21-22 לעונת 22-21, סליחה, הוא מוסר 10 מסירות פחות בקסים פאשה, 50.68, ואחוזי דיוק שלו ירדו ב-4%, זאת אומרת 90.3. ושוב, גם פה זה נובע מלונג פאסס שעלו, זאת אומרת, אני אסביר את זה, יכול להיות שזה קצת היה לא מובן, פתיח קבוצה שמחזיקה יותר בכדור, אז מן הסתם מספר המסירות של הבלמים עלו, 60.38 לעומת 50. לעומת זאת, בקסים פאשה הוא הזדקק ליותר סיכונים, ליותר מסירות ארוכות במשחק שלו, כי זאת קבוצה שלו חצים אותה יותר, ואולי גם סגנון המשחק שלה הוא כזה. אז אם בקסים פאשה הוא מסר 5.8 מסירות ארוכות במשחק, בפתיח העונה הוא מסר 3.19, ולכן האחוזי דיוק הם גם יותר מדויקים, כשאתה לוקח פחות סיכונים, אין מה לעשות, רואים את זה בבירור בסטטיסטיקה, ולכל דבר גם יש הסבר. מבחינת אחוזי מאבקים, הוא נכנס סך הכל ל-11 מאבקים, אפשר להסיק מזה המון על זה שהוא בלה מאוד שקול. לא נכנס ליותר מדי מאבקים, כשהוא נכנס הוא מצליח ב-52.9% מהזמן, לא מספיק טוב. האמת, לאורך הקריירה אחוזי מאבקים שלו יותר טובים, עונת 20-21, 11 מאבקים, אבל 60% הצלחה, 8% יותר בעצם. אפשר להבין שהעונה האחרונה הייתה פחות טובה בכל מה שקשור למאבקים. מאבקי אוויר 3.63, 57 אחוזי הצלחה. שוב, גם פה ירידה משמעותית מעונה קודמת, 3.5 מאבקי אוויר לעומת 67.7 אחוז בעונה לפני כן. חילוצי כדור 4.6, עונה לפני כן 5.2. בכל המדדים אפשר לראות איזושהי צניחה מסוימת. בואו ניגע קצת בעוד אספקט שמאוד קריטי אצל לוקאסן, הוא מאוד אגרסיבי, הוא תוקף את הכדור כל הזמן, חלוצים שמקבלים את הכדור מולו עם הגב מאוד מתקשים, כי הוא באמת, הוא דוחף את הרגליים והוא דוחף עם הידיים, והוא שחקן חזק, הוא בנוי מאוד מאוד טוב. לפעמים הוא מאבד את הראש, אין דרך אחרת לתאר את זה. שימו לב, ב-1800 דקות העונה עם 3 כרטיסים צהובים ו2 אדומים, מונה לפני כן, ב-2400 דקות עם 6 צהובים ו3 אדומים, נחזור עוד עונה לפני, ונראה שיש לו 3 צהובים ואדום ב-2400 דקות, ובליגה הבלגית, עוד עונה אחורה, אני אלך 4 עונות אחורה, שחק סך הכל 400 דקות בבונדסליגה בגרמניה, אז הוא לא הספיק לקבל צהוב או אדום, כשלפני כן, נעשה עוד בדיקה, נעשה את זה מעמיק ממש. בליגה הראשונה בהולנד, במדי PSV, 1340 דקות, 5 צהובים ואדום אחד. יש לו, בוא נגיד, בממוצע, כשהוא משחק, כשהוא עובר את האלף דקות לאורך הקריירה, הוא מקבל אדום, לפחות אחד. רוב הזמן זה על כניסות די ברוטליות, או על קבלת החלטות לא נכונה, צהובים שניים וכדומה. מכבי תל אביב צריכה לשים לב לזה, כי לוקאסן יצטרך להיות מי שמכסה את כל, מי שמנקה בעצם את כל ההתקפות המתפרצות. אפשר לראות בבירור שמכבי תל אביב הולך לשחק איתו ועם ניר ביטון ועם סבורית. אני משער שהוא יהיה בלם מצד ימין, כמו שהוא שיחק, אמרתי כבר, הוא שיחק העונה מגן ימני כמה פעמים וגם בלם מצד ימין. אם מכבי תל אביב תשחק 3 בלמים, אז הוא ישחק את הבלם מצד ימין. אם מכבי תל אביב תשחק 2 בלמים, אני דווקא חושב שהוא יעבור לשחק את הבלם בצד שמאל, כשביטון ישחק את הבלם מצד ימין, יותר קרוב לסבורית, כי הוא כבר שיחק את זה, ויש לו שני רגליים שיודעים למסור באחוזים טובים, כשביטון יהיה יותר קרוב לג'רלד, שמאור קנדיל, או מגן ימני אחר שיגיע. ככה אני רואה את זה, אז שוב, הם יצטרכו לתת על זה את הדעת, כי הרבה פעמים הגיעו מולו עם הפנים, שחקנים מהירים, שחקנים דוגמת שבירו, חזיזה, אספריה, הרבה שחקנים מהירים בליגה, אם זה ספורי, או לא כל כך ספורי, אולי אנסה וסולימנוב, ושחקנים נוספים, כל החבר'ה של נתניה, אם זה טאוואמאסי, ורוטמן, וברקוביץ' והתקפות מעבר, הרבה פעמים בלם צריך להפעיל שיקול דעת, ולסמוך על המהירות שלו, או לסמוך על שאר חברי ההגנה, ולוקאסן, אני מקווה שידע לעשות בבחינה הזאת את הקפיצת מהדרגה, כי בשאר האספקטים הוא בלם מצוין. עכשיו ניגע וננתח עוד משהו שרציתי לגעת בו, פילוח המסירות של לוקאסן, להבין מה זה אומר בעצם 60 מסירות במשחק עם 94.4 אחוזי דיוק, זה מטורף.
בוא נבין כמה סיכונים בעצם הוא לוקח פחות או יותר בממוצע למשחק. אז שוב, הוא מוסר 60.4 מסירות, מתוך זה 3.19 מסירות ארוכות מעל 20 מטר. מתוך ה-3.19 מסירות האלה הוא מדייק ב-64% מהם. מסירות מפתח, יש לו 0.34 ממוצע למשחק, 14% דיוק. פחות קריטי לבלה מן הסתם. מסירות לשליש האחרון של המגרש, 5.5, 81.3% דיוק. זאת אומרת, הוא יודע להעביר את הכדורים האלה בין הקווים, הוא יודע להעביר את הכדורים לשליש האחרון, הוא עושה את זה באחוזי דיוק טובים. לרוב הוא לא יעשה את זה, הוא יעדיף למסור לשחקנים לידו. אבל כשיפתחו לו הנתיבים וכשהוא יזהה נתיב כזה, הוא לא יעסס למסור. זאת אומרת, לא מדובר פה באיזשהו שחקן עם חוסר ביטחון ברגל. להפך, הוא נוגע המון בכדור, אפשר להבין את זה. ואין לו בעיה גם למסור. הוא פשוט עושה את זה באופן שקול, שקול יותר. בוא ניגע ב-forward passes, מסירות קדימה, מסירות מקדמות, 20.94, אפשר לומר 21 מסירות. זאת אומרת, שימו לב לפילוח הזה, 60 מסירות במשחק, בממוצע למשחק, 20 מתוכם, 21 מתוכם, מקדמות קדימה. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על שליש מסירות מקדמות. רוב הזמן המסירות הן לצדדים, השחקנים שלידו. רוב הזמן זה בעצם הבילדאפ מבוסס על זה שקשר בה לקחת ממנו את הכדור. ולכן גם אחוזי דיוק מאוד מאוד גבוהים. מתוך המסירות המקדמות, שימו לב לאחוזי דיוק המרשימים האלה, 89.2. אחוזי דיוק, אחוזי הצלחה במסירות מקדמות. שוב, אני לא בא לגמד את משחק הרגל שלו, להפך, אני בא להבליט את משחק הרגל, אני חושב שגם זה היה קריטי בהחלטה של מכבי תל אביב להביא אותו. אני חושב שיש לו משחק רגל מצוין, אני חושב שמכבי תל אביב תוכל להיעזר בו כדי לצאת מלחץ, כדי לעשות להרבה תבניות התקפה מסודרות, דרך דניאל פרץ, דרכו, דרך ביטון, דרך סבורית, שלושתם, משחק רגל מצוין. זה גם מתקשר לאיך שאיביץ' משחק בשניים-שלושה משחקים האחרונים עם גלוך ריקן, גלוך גיאגון, גלוך קניקובסקי, גלוך וכל השאר בעצם, אבל מה שאני רוצה לומר זה שהרבה פעמים מכבי תל אביב משחקת עם שלושה בלמים, קשר אחורי אחד ושני שחקני עשר קשרים התקפיים, שבעצם המידת מוצא שלהם מעבר לחצי. כשיש לך בלם שיודע למסור בין הקווים, ויש לו אחוזי דיוק מצוינים, שימו לב, 21 מסירות מקדמות בממוצע למשחק בעונה האחרונה, 89% דיוק. לכעונה אחת אחורה כדי להבין קצת פרופורציות, אז לפני כן היה לו 19 מסירות מקדמות עם 82% דיוק. שוב, כסימפה שהקבוצה פחות טובה, אני חושב שגם נובע מזה, כל האחוזי דיוק שלו היו פחות טובים בעונה לפני כן, אבל העונה במשחק הרגל לפחות, הוא כן קפץ מדרגה, כשדווקא במאבקים ובדברים שקשורים להגנה, כן הייתה איזושהי ירידה והליכה אחורה. אבל שוב, אני ממש רואה את זה, אני רואה את הבילדאפ של מכבי תל אביב, רואה את גלוך וגיאגון וקניקובסקי, מי שישחק בעצם את הקשרי 50-50, אפילו גולסה, דור פרץ, ון אוברים, איזה סגל יש למכבי תל אביב, זה באמת מטורף. ייהנו מאוד לקבל ממנו את הכדורים האלה, כי הוא יודע לעשות את זה. שוב, סך הכל מדובר ברכש טוב של מכבי תל אביב, אני חושב שגם רשמתי את זה בפוסט וקצת ביקרו אותי, זה היה נשמע כאילו אני אומר שמכבי תל אביב מעתיקה במכבי חיפה את הסגנון בלם שהם מביאים, לא התכוונתי לזה בשום פנים ואופן, מה שהתכוונתי זה שפשוט הקבוצות חושבות באותה צורה, זאת אומרת, הן חושבות באופן זוהם, חולקות את אותה מחשבה, שהמחשבה אומרת, כדי לצמצם את הפערים מאירופה, אנחנו צריכים בלמים שהם הכי הרבה קרובים לאירופה בכל מה שקשור לאספקטים שלהם, ליכולות שלהם, גם הגנתיות, גם עם הכדור. זאת אומרת, היום הכדורגל הולך למצב שבלם כבר לא יכול להיות רק בלם חזק ומהיר, או שהוא יהיה טוב בגובה, או שיהיה טוב במאבקים, הוא גם צריך להיות מאוד מאוד טוב עם הרגל, שחייב להביא איזשהו סוג של שילוב בין השניים, את השילוב הכי טוב שאפשר, גם פיזיות, גם אגרסיביות, גם דינמיות, גם מהירות וגם משחק רגל טוב. אז מכבי חיפה הביאה שני בלמים, אחד יותר טוב עם הרגל, אחד פחות טוב עם הרגל, שזה דילן ועבדולה עסק, ומכבי תל אביב הביאה את דריק לוקאסן, שאפשר לומר שהוא יותר טוב ברגל משני הבלמים של מכבי חיפה. מצד שני, ביכולות ההגנה, יכול להיות שהם עולים עליו בפרמטרים מסוימים, זאת אומרת, במהירות יכול להיות שהוא עולה עליהם, ביציאה עם הכדור קדימה, עם הרגל הוא עולה עליהם.
יכול להיות שמכבי תל אביב בעצם חיפשה שחקן שהוא יותר יבנה לה את המשחק, יותר יעזור לה בהנעת כדור, יותר תואם ניר ביטון, שחקן שיכול להשלים אותו עם המהירות, אבל גם ידע למסור ולא יהפוך לאיזשהו חיסרון בהנעת כדור תחת לחץ. אני חושב שהיא די פגעה בפרופיל הזה. יהיה מעניין לראות את דריק לוקאסן, הוא עבר המון קבוצות לאורך הקריירה, קשה לו ככה, בוא נגיד, לתקוע יתד במקום מסוים. מעניין מאוד, היכולות הפיזיות שלו וההיסטוריה שלו אמורות להקנות לו יתרון מאוד משמעותי על הליגה שלנו, בטח ברוב המשחקים, ברוב המוחלט של המשחקים. אני מצפה לראות אותו כן מצליח כאן, אני חושב שיש לו את הפרופיל הכי מתאים, ואני חושב שהוא גם סך הכל ביכולות שלו ובמה שהוא עשה באורך הקריירה, לא ראיתי, לא מעט וידאו, ועל בסיס זה אני יכול לומר ששוב, קבי תל אביב כן הביאה את הפרופיל שהיא חיפשה, יהיה מאוד מעניין לראות איך הכל התחבר, בסוף מדובר פה בקבוצה מאוד מאוד חדשה עם מאמן חדש, היא פתחה את הליגה מצוין, ושוב, אני באמת מאמין שהיא פגעה עם הבלם הזה, אם היא תביא גם שחקן כנף סלש חלוץ נוסף ומגן ימני, יהיה מאוד מאוד קשה לעצור אותה, אני לא יודע, מהמכבים, נקרא לזה, מכבי חיפה, מכבי תל אביב, תיקח אליפות בסוף העונה, צפויה לנו עונה מדהימה, ואני נהנה מכל רגע, בינתיים שניהם עם 9-9, וצפויה לנו עונה מרהיבה. אז זה הפרופיל של דריק לוקאסן, חברים, מקווה שנהנתם, אוהדי מכבי תל אביב, זה פרק שהוא כל כולו שלכם, תהנו ממנו. חברים, שיהיה לנו לילה טוב, תעשו טוב, תהיו אנשים טובים, תודה רבה, ביי ביי.